נלמד את המאמר וישלח יהושע שניים אנשים מרגלים בחוברת בעמוד הראשון. כן. המאמר מדבר על התוכן הרוחני של שליחת מרגלים על ידי יהושע ושליחת מרגלים על ידי משה רבינו, מה ההבדל ביניהם ומה המשמעות הרוחנית בכלל של מרגלים בעבודת השם. יהושע הרי שלח מרגלים רק ליריחו, משה רבינו שלח לכל ארץ ישראל. נבין את ההבדל ביניהם על פי עוד נקודה, שמשה רבינו שלח את זה לדעתו ויהושע שלח את זה על פי ציווי. בוא נראה בפנים. הישלח יהושע שניים אנשים מרגלים, מבאר בליקוטי תורה, החילוק בין המרגלים ששלח יהושע למרגלים ששלח משה, זה במרגלים ששלח משה ותשלח לך לדעתך, אני איני מצווה לך. שאין כן שילוח המרגלים די יהושע היה לא מדעתו, אלא על פי ציווי השם. ועוד חילוק, דה המרגלים ששלח יהושע היה רק ליריחו, מנולה של ארץ ישראל. ועל ידי זה תארו את כל הארץ. שאין כן המרגלים ששלח משה הלכו בכל הארץ לאורכה ולרוחבה. זה שהשם אמר למשה לדעתו, מכיוון שזה מעלה, שהדברים יהיו לדעתו של משה, כלומר, שמשה רבינו מצד עצמו יבין, כי כל העניין של כיבוש הארץ היה, שבני ישראל יראו ויבינו שארץ ישראל היא ארץ טובה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה לדעתך, הוא הבין שזה בשורה טובה. כלומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שיעברו משלב של ציווי, לשלב שמבינים את הדברים, עושים את הדברים באהבה ובשמחה. פרק ב', יודעת הביאו בזה שהציווי די כיבוש הארץ ברוחניות היא ככל הציווים שבתורה עניין יצחי בכל דור ודור. כל אחד ואחד מישראל צריך לכבוש כל הכוחות והעניינים לגופו ונפשו הבאמית ארץ כנען ולעשותם כלים ללוקות ארץ ישראל. מה התפקיד של כל יהודי ובשליחות כאן בעולם? לכבוש את כל הכוחות שלו, את הנפש הבאמית שלו, שיהפכו להיות ארץ ישראל. באמצעות הנפש האלוקית, באמצעות הנפש השכלית, האדם יש בכוחו לכבוש את כל כוחותיו לקדושה. מה החילוק בין יריחו לכללות הארץ ונפש האדם? הוא די יריחו, הוא גימל הלבושי מחשבה, דיבור ומעשה, שהם נקראים לבושי הנפש. כמו שלמדנו בתניה, שמחשבה, דיבור ומעשה לעומת השכל והמידות, שנקראים מהות ועצמות הנפש. איך זה נרמז ביריחו? כי יריחו הוא מלשון ריח. ולבושים שייכים לריח, כרמז לשון הזוהר ברכת דלבושיו. הלבושים מקיפים את האדם. גם הריח מקיף. הריח לא נכנס לתוך האדם, האדם לא אוכל את הריח, הריח הוא מסביבו. המזון העשה דם ובשר כבשרו. אדם נהנה מהריח באופן מקיף, לכן גם בהלכה כתוב שריח אין בזה מעילה, מכיוון שזה לא דבר ממשי שאתה לוקח בתוכך, זה דבר שהוא מסביבך, כמו לבוש, שהוא לא חלק מהאדם ומחוץ לאדם. מחשבה, דיבור ומעשה הם לא מהות האדם בעצמו, מהות האדם זה השכל והמידות שלו, מחשבה, דיבור ומעשה זה הלבושים שלו. וכללות הארץ שבע עממים הם המידות שבאדם. שבע מידות זה כנגד שבע מידות של הקליפה. יש חסד, אהבה זרה, גבורה זרה וכן הלאה. ומה הפירוש לכבוש את השבע אומות? שגם המידות של האדם יהיו כולם בקדושה, שלא יהיו מידות רעות אלא כל המידות יהיו בקדושה. זהו מה שהציווי ליהושע לשלוח מרגלים היה שילכו רק ליריחו, כי מחשבה, דיבור ומעשה הם ברשותו של האדם. לכן יש ציווי לכל אחד ואחד לתור ולבחון את המחשבה, דיבור ומעשה שלו, שיהיו כולם להווי. שאין כן המידות שבלב אינם ברשותו של כל אדם, לצדיקים דווקא ליבם ברשותם. עמדנו בספר התניא מה ההבדל בין בינוני לצדיק. שבינוני שומר על הלבושים שלו, שומר על המעשה ועל הדיבור והמחשבה, וזה ברשותו של האדם. כל אדם, מכיוון שהמוח שליט על הלב, אדם יכול לשלוט על המחשבה, דיבור ומעשה. מה שאין כן, העניין של שכל ומידות, שיהיה לאדם שליטה גם על אהבת השם ויראת השם, שיהיה לו אהבת השם ויראת השם באופן שלא יהיה לו שום משיכה ותאווה לדברים גשמיים, זה לא שייך לכל אחד.
זה כבר דרגה של צדיקים, שאדם אין לו משיכה, צדיק, ליבו חלל בקרבו, והוא שומר ושולט גם על המהות שלו, ולא רק על הלבושים. ולכן, במרגלים ששלח משה לתור את כל הארץ, לבחון את המידות שיהיו כולם להוויה, כתיב, שלח לך לדעתך, אני איני מצווה לך, כי העבודה לכיבוש המידות בשלימות, הוא דווקא לידי גילוי בחינת משה, ואינה שווה לכל נפש. למדנו בספר התניא שלכל יהודי יש ניצוץ משה. ניצוץ משה הפירוש מה שיהודי יכול לראות אלוקות, להיות מחובר לאלוקות. וזה נותן לאדם כוח שיוכל להיות מקושר להשם בקשר חזק ואמיץ, כמו שאדם מקושר בדבר גשמי. אם האדם מצליח לעורר את בחינת משה שבתוכו, שזה מה שאדם יש לו את הכוח בנשמה, ודאות באלוקות, ראייה באלוקות, דעת באלוקות, במקום הזה באמת האדם יכול לשלוט גם על השכל והמידות. מכיוון שגילוי בחינת משה לא שווה בכל אחד. יש אדם שזוכה שיעיר אצלו יותר מבחינת משה, ודאות, הכרה, רגש בעניין אלוקי. יש אדם שזה לעתים רחוקות. לכן אי אפשר לדרוש מכולם לכבוש את כל השבע מידות. זאת אומרת שיהיה לי דעת בקדושה ויהיה לי ראייה בקדושה, שאני אמשך לצד הקדושה ולא אמשך לצד הקליפה. מה שאין כמחשבה דיבור ומעשה, דבר שכל אחד יכול לשלוט על זה, כי זה דבר שבכוחו של האדם. לא אדבר, לא אעשה, השיח דעתי למחשבות אחרות. אז לכן, המרגלים של משה עליהם כתוב, אני איני מצווה אותך, כי השליחות הזו לכבוש גם את השכל והמידות שיהיו כולם להשם, זה לא יכול להיות בדרך ציווי. זה נותנים לאדם כוח שמפעם לפעם הוא יוכל להגיע לזה. אבל את המעשה בפועל אפשר. פרק ג' והנה התורה היא נצחית, ומזה מובן זה שמסופר בתורה שילוח המרגלים במשה לתור את כל הארץ, הוא הוראה נצחית לכל אחד ואחד מישראל. בכל אופן זה כתוב בתורה. אם זה שייך רק לצדיקים, אז איך זה כתוב בתורה לכולנו? הרי התורה נכתבה לכולם. אז היה מתאים בתורה שיהיה כתוב רק השליחות עם כיבוש יהושע, יריחו. זה הרי כתוב בתורה, ואנחנו קראנו על זה היום בחיטס, אתמול, היום. אז חייבים לומר שגם העניין הזה של שילוח מרגלי משה, שעניינם לכבוש את כל הארץ, כלומר, לכבוש גם את השכל והמידות, שהשכל יהיה בקדושה, שלא יהיה לאדם משיכה לענייני העולם, גם זה קשור לכל אחד במידת מה. יובן זה בהקדים המבואר בתניא, בעניין צדיקים ובינוניים, שעבדת הבינוניים בעיקר בלבוש הנפש, מחשוב הדיבור ומעשה. ולכן מידת הבינוניים, מידת כל אדם, שגם כשהלב חומד ומתאווה איזה תאווה, ביכולתו להתאפק ולמשול ברוח תאוותו שבליבו, שלא למלותה במעשה דיבור ומחשבה, שלא לחשוב על דבר זה ברצונו, ועד שביכולתו להשיח דעתו ממנה לגמרי. מה כל אחד מאיתנו יכול? אדם יכול להתאפק. אדם שלא יכול להתאפק, השם ישמו, זה כבר עונש. זה כבר התמכרות. אדם נורמלי יכול להתאפק. קשה לו, מתחשק לו, אבל יכול להתאפק. אפילו על מחשבה הוא יכול לא לחשוב ברצון. יכול להיות שיפול על איזה מחשבה. אבל ברגע שהוא נזכר, הוא אומר, זה לא רצון השם. זה לא מתאים לי, זה לא השליחות שלי. אז הוא מסיח את דעתו לדברים אחרים. כל שכן בדיבור, אדם יכול לומר, אסור לדבר, אז השם אמר לא לדבר, אז אני לא מדבר. אדם יכול להתאפק. לכן זה ברשות כל אחד ואחד. לכן כל אדם יכול להיות במצב שהוא לא עובר עבירות בפועל, מכיוון שאדם לא ניצול מהירורי עבירה, אבל אדם יכול לא לערר ברצון. הוא יכול לא לדבר, בוודאי, יכול לא לעשות, ויכול גם לא לערר ברצון, לא לערר דברים שלא מתאימים במודעות, לדעת, זה לא טוב, אני מערר על זה. לא, אם זה לא טוב, אני נזכר שזה לא טוב, הוא מסיח דעתו לגמרי. זה הכוח של האדם, זה הפירוש מוח של יצר הלב. כמו שאמרנו, אם אדם לא נמצא במקום הזה, סימן שהוא הגיע להתמכרות כזו, שהוא נענש כבר, שהשם ישמור, הוא לא יכול להגיע לידי איפוק. האדם נורמלי יכול להתאפק. שאין כן עבודת הצדיקים, בעיקר מידות שבלב אהבה ויראה,
אין כל אדם זוכה לזה, כי בדבר המסור ללב, אין לאדם משפט הבחירה כל כך. למדנו בספר התניה, שמה שאיוב אמר ברת הצדיקים, אף על פי שמתי שהתינוק בא לעולם, המלאך לא שואל אם הוא יהיה צדיק או רשע, אז מה היה כוונת איוב שאמר לקדוש ברוך הוא ברת הצדיקים? כי להיות בדרגת צדיק, שאדם ימשול גם על השכל והמידות שלא יהיה לו משיכה, זה באמת נשמה גבוהה, זה באמת מתנה מלמעלה, זה רק יחידי סגולה זוכים להיות בכזה מעמד ומצב, שהם יזכו כאן בעולם להיות בכזה תנועה, שאין להם משיכה ואין להם רצון לענייני העולם האסורים. לכן, הלשון כאן כל כך, למה זה כל כך? כי בכל אופן משביעים את האדם תהי צדיק. אבל אי אפשר לדרוש מהאדם שזה יהיה העבודה שלו כל הזמן. מה שאין כן משביעים צדיק במובן הפשוט של בינוני, רוב זכויות או לא עבר עבירה מימיו ונוגע לפועל, זה באמת משביעים וזה דורשים ממש. אלא שאף על פי כן משביעים לכל אחד מישראל תהי צדיק, שכל אחד צריך גם להשתדל בעבודת הצדיקים וכבר ברוכה בתניה. גם אדם שאין לו נשמע צדיק, הוא צריך להשתדל לעבוד את השם בעבודת הצדיקים. כלומר, להשתדל להגיע למצב כזה שיהיה באמת מועז ברא בליבו. כמו שהתניה מביא כמה עיצות, איך אדם מתבונן בדברים שיגרמו לו למעוס ברא, שיגרמו לו שיהיה לו שמחה ותענוג בהשם, ואז הוא יגיע למדרגת צדיק מצד הרגל נעשה טבע, הוא מתרגל למעוס בדברים האלו, ואולי הוא יזכה אפילו שיתבר בו נשמע צדיק לזמן מה וכדומה, ואז הוא יקיים את השבועה. אבל לכן זה לדעתך, אי אפשר לצוות על זה, אי אפשר לצוות על דבר שהוא לא בר ביצוע לכל אחד בכל רגע נתון. מה אפשר לצוות על יריחו? יריחו זה לבוש עם עכשיו הדיבור ומייסה, ריח, זה בר ביצוע בכל רגע. על זין מידות שעניינם לעקור את הרצון, לעקור את המשיכה, זה אי אפשר לצוות, אבל אפשר להשביע ולהמליץ שאתה יכול ללכת בכיוון הזה כדי שתזכה להגיע לזה. פרק ד', יש לומר, וזהו שהציווי להרוג שבעה עממים ולכבוש את ארצם הוא נצחי בכל דור. אף שכיבוש ארץ שבעה עממים הוא הפיכת זין המידות לנפש הבמית לקדושה, דניין זה שייך לצדיקים ואין כל אדם זוכה לזה, כי כל אחד ואחד מישראל צריך לעשות כל מה שביכולתו לקיים השבועה שמשביעים אותו תהי צדיק. כל אחד צריך להתעסק גם בעבודה של התהפכה, לא רק בעבודה של התקפיה, למרות שהעבודה של התהפכה זה עבודת הצדיקים, היות והתורה מצווה עלינו להרוג שבעה עממים, וזה נמנע בתרי"ג מצוות. אז זאת אומרת שגם זה קשור איתנו, כמו שסיפור שילוח מרגלי משה נכתב בתורה. אז זאת אומרת שאדם צריך גם לתת מקום לזה, כי אם זה לגמרי לא היה שייך אלינו, התורה לא הייתה מספרת על מרגלי משה, והתורה לא הייתה מצווה להרוג את שבעה עממים. מכיוון שהתורה מצווה גם על מרגלי, מספרת גם על מרגלי משה, שהם הלכו לכל ארץ ישראל, והתורה מצווה להרוג שבעה עממים, הסימן שיש אפשרות על כל פנים מזמן לזמן להתעסק גם בעבודה של התהפכה ולא רק בעבודה של התקפיה. זהו גם הסיפור דה שלוח המרגלים לתור את כל הארץ, נכתב בתורה מלשון הוראה, שכל אחד מישראל צריך לתור ולבחון את המידות שלו, שיהיו כולם להווי. שאף על פי כן במרגלים דמוי שכתיב, שלח לך לדעתך אני מצווה לך, כי עיקר הציווי על המחשבה דיבור ומעשה כיבוי שיריחו, שבהם דווקא רשות נתונה לכל אדם, מה שאין כמידות שבלב. מה הסיבה שמחשבה דיבור ומעשה נקראים בשם לבושים? זה כל כך חיצוני? הרי אתה אומר שזה עיקר עבודת האדם. למדנו בפרק תניה, פרק ד', ששורש הלבושים זה למעלה משורש הנפש. יש מעלה בלבושים שלא נמצא בשכל ובמידות. זה שנצטווינו על הלבושים זה לא רק כי זה יותר נוגע בעולם המעשה, אלא גם כי שורש הלבושים יותר גבוה משורש הנפש, ובשעה שהאדם מתנהג בשמירה מוחלטת בעניין הלבושים, אז בעצם על ידי זה הוא משלים את הכוונה העליונה, ועל ידי זה זה נותן לו כוח גם
לתקן את השכל והמידות. בוא נראה את זה בפרק ה'. הנה הטעם לזה שמחשבה דיבור ומעשה ברשותו של אדם, שאין כן המידות שבלב הוא, כי מחשבה דיבור ומעשה הם לבושי הנפש. לכן, כמו שבלבושי הגוף, אם היות שאדם צריך ללבושי מצד עניין הצניעות, וכיוון די לבושה שהוא, וגם בכדי להגן עליו מקור וחום, מכל מקום ביכולתו לפשטם, כל שכן שאינו מוכרח בלבושים אלה שלובש עכשיו, וביכולתו לחליפם בלבושים אחרים. על דרך זהו בלבושי הנפש, ללבושים דיבור ומעשה אפשר לשפשטם, גם המחשבה שהיא בתמידיות נחלפת מחשבה אחרת. שאין כאן השכל והמידות, הרי מהות הנפש. לכן בכדי לשנותם צריך להגיעה ועד לנתינת כוח מיוחד מלמעלה. לבושים האדם יכול כל הזמן ללבוש. להחליף, ללבוש. אדם תמיד יכול להחליף לבושים, לא צריך דווקא את אותם לבושים. גם הלבושים שמחשבה דיבור ומעשה, גם אם אדם מתרגל משום מה לחשוב בצורה מסוימת או לדבר באופן מסוים, בוודאי שהוא יכול להחליף אותם. מה שאין כן שכל ומידות צריך להגיעה, כמות אחרים כתוב שיש דברים בשכל ומידות שאי אפשר לשנות. כי שכל ומידות זה ככה אדם נולד עם דברים מסוימים. הוא כמובן נצטווה לכבוש את זה לקדושה, אבל פה צריך יגיעה הרבה יותר. אז הסיבה שזה נקרא לבושים, ראשית כי העולם הזה, זה עולם המעשה, ודיבור כמעט שפתיו ומעשה, זה הלבושים שקשורים עם האדם. ודבר שני זה שייך השור של הלבושים, כמו שנראה בהמשך המאמר ובמאמרים אחרים, ששור של הלבושים יותר גבוה משורש הנפש, ולכן זה גם נדרש, כי השורש יותר גבוה, שורש הלבושים יותר גבוה. ושאדם משתדל לכבוש את לבושיו לצד הקדושה, אז על ידי זה הוא מצליח גם לקיים את השבועת תהי צדיק, גם בנוגע לשכל והמידות. כלומר, האדם אומר, אני רוצה לעשות שינוי פנימי, לא רק במחשבה דיבור או מעשה. וזה נדרש מאדם, משביעים אותו תהי צדיק. תתרגל היטב בעניין הלבושים. ומכיוון ששורש הלבושים יותר גבוה משורש הנפש, לכן על ידי תרגול בעניין הלבושים, כמו שכתוב במורה נבוכים, שאדם שהוא טיפש ומדבר דברי חוכמה, אז לאט לאט הוא מתחבר לעניין החוכמה. ואדם גס שמדבר בעדינות, הוא מתעדן על ידי זה. זאת אומרת שאדם משתמש בלבושים כדרוש, אז זה עוזר לו לעשות שינוי פנימי גם במהות נפשו. פרק ו. פרק ו הוא מפליא את מעלת הלבושים גם ביחס לעניין של אהבה ואירה. יש לומר, דעניין זה שמחשבה דיבור מעשה עם לבושים, הוא גם מהטעמים הזה שהעניין למחשבה דיבור מעשה נוגע יותר מעמידות. והיינו, זה שמה שעיקר העניין דורשים מכל אחד ואחד היא עבודה. ומחשבה דיבור מעשה הוא לא רק מפני שהם ברשותו, כנל, אלא גם לפי שזה נוגע יותר. היה אפשר ללמוד בשטחיות, כי פשוט זה יותר קרוב לאדם, אז דורשים מהאדם מה שיותר קרוב אליו. ולא רק שזה יותר קרוב לאדם, זה באמת נוגע יותר. יובן, זה באתי ממבואה בכמה מקומות, בעניין הלבושים, שורש הלבושים הוא למעלה משורש האדם המלובש בהם. זה הסיבה שלבושים יותר יקרים ממזון, ולבושים מתקיימים גם יותר זמן מממון. כי השורש של הלבושים יותר גבוה, לכן יש להם קיום יותר. כמובן, יש מעלה גם במזון הלבושים. מזון זה משהו פנימי, פנימי ומחזק את האיברים, והמזון מתאחד עם האדם. לא כמו הלבושים, שהם מחוץ לאדם. אבל שורש הלבושים הוא למעלה משורש המזון. כמו שלמדנו בריחות בליקוטי תורה שמצוין בעלה 24, את המעלה של בית הלבוש ולבוש על מזון, לבוש זה אור פנימי מצומצם, סליחה, מזון זה לבוש פנימי מצומצם, לבוש זה מקיף הקורוי, ובית זה מקיף הרוחק. ממה לסוי ובסוי ואמיתי. אז יש מעלה בלבושים, שהם לכן מתקיימים יותר ועיקרים יותר, כי השורש שלהם יותר נעלה. לכאורה היית אומר, זה יותר פנימי, אבל יש מעלה גם בלבושים. איך שאדם מראה את עצמו כלפי חוץ, זה מחייב אותו, וזה עושה שינוי גם כלפי פנים. ודאי אין תחליף לשינוי פנימי, אבל המקיף עוזר לפנימי גם. ומעלה הזו שמצד שורשם, שהם יותר גבוהים הלבושים, ניכרת בהם גם לאחרי שנמשכו למטה. וזה מה שהלבושים הם מקיפים על האדם וסביבים ביופי ותפארת. רבי יוחנן קורא למען הם מכבדותה, לפי שבשורשם הם למעלה מהאדם. שדבר מקיף את האדם, סימן שהוא יותר גבוה ממנו, הוא שומר עליו. זה שהלבושים יכולים להגן על האדם מקור וחום, זאת אומרת שיש בהם מעלה יותר מהאדם. ולכן הם יכולים להגן על האדם. מזון לא יכול להגן על האדם מקור וחום.
זה שלבוש מגן סימן שיש לו מעלה גם יותר ממזון, וגם במידת מה יש לו מעלה יותר מאדם, כי הוא זה ששומר ומגן על האדם מקור וחום. למה? כי השורש של הלבושים זה באור מקיף, שהאור מקיף הוא למעלה מאור פנימי. השורש של האדם זה מאור פנימי, אדם זה שכל ומידס, שורש האדם זה אור פנימי, שורש הלבושים זה מקיף, ומקיף הוא יותר עולם מפנימי, המקיף שומר על הפנימי. אז לכן הלבושים שומרים בגשמיס וברוכניס, מכיוון שמחשב הדיבור ומייסה באים מאור מקיף, לכן יש ביכולתם לשמור על האדם שהאדם הוא אור פנימי, כי מקיף שומר על הפנימי. על דרך זהו גם הלבוש הנפש של מחשב הדיבור ומייסה, שורש הלבושים הוא למעלה מהנפש. לכן על דרך מחשב הדיבור ומייסה תרייג המצוות, שמלבושים דה נפש הלכית נעשה עלי בנשום למעלה יותר מכמו שהיא מצד עצמה. למדנו בתניה בפרק ד' שאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, שאדם לומד תורה ומקיים מצוות הוא תופס בקדוש ברוך הוא בעצמו. איך אדם מקיים מצווה? כשמקיימים מצווה אפשר לקיים זו על ידי מייסה או על ידי דיבור, על ידי המחשובה. זה לבושים של הנפש. כל המצוות זה או מצוות מעשיות או מצוות שבדיבור, או השש מצוות שהן חובת הלבבות וקיומן תמידי בכל עת ובכל רגע, זה מצוות שבמחשבה. על כל פנים כל המצוות קשורים עם הלבושים. שכל ומידות של האדם לא יכול לתפוס בקדוש ברוך הוא. מה יכול לתפוס בקדוש ברוך הוא? שאדם משתמש באחד מהלבושים שלו לקיים מצווה שבמייס או בדיבור ובמחשבה. יוצא שלבוש הנפש מעלים את האדם למעלה מהנפש עצמה. עם שכל ומידות לבד האדם לא יכול להתחבר עם עצמות אינסוף. להתחבר עם עצמות אינסוף זה רק באמצעות לבושים. או לבוש המייס או לבדיבור או לבוש המחשבה. נמצא שהלבושים יותר נעלים מהשכל והמידות. זהו גם מה שהמצוות הם לבושים לנשום, או שעל אדם דווקא יכולה ללמוד מזיו השכינה, כמבואר ברוכה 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 ברוכה. מוסבר בריחות במים של אל תרבב, ואיש לך ישוע, שמלכותר השבוע, שהמצוות הם לבושים לנשמה. כל נשמה צריכה לבושים כדי שהיא תוכל ליהנות מזיו השכינה, ואיך הנשמה נהנית מזיו השכינה שמגיעה לעולם האמת, על ידי שיש לה לבושים של תירו מצווס, כל אחד צריך לבושים, וזה היא צריכה, עם זה היא באה בימים, ועל ידי זה יכולה להיכנס לגן עדן. לכן כתוב אצל אברהם באה בימים שהיה לו לבושים שאיתם הוא הגיע, וכל אחד אם חסר לו בלבושים אז לא יכול להיכנס לגן עדן. הלבושים שמחשב דיבור ומייסה נותנים לנשמה את היכולת להיכנס לגן עדן. על ידי המחשב דיבור ומייסה בניון או אילום שאינם לשם שמיים, הלבושים דנפש הבאמיס נעשה ירידה בנפש המתלמת יותר כשהיא מצד עצמה. כמו שבצד החיוב, הלבושים של מחשב דיבור מייס מרומים את הנשמה למקום יותר עליון, ככה עם הלבושים, האדם, הנפש הבאמית מתעסקת בלבושים, אז על ידי זה הם מורידים, שהנפש הבאמית יש לה את הטבע שלה, שיש מחשבה דיבור ומעשה שלא כדי ביי בנפש הבאמית, מורידים את הנפש הבאמית למקום יותר נמוך מאשר מצד עצמה. כיוון שהנפש האלוקית מלובש בנפש הבאמית, על ידי הירידה בנפש הבאמית נעשה ירידה גם בנפש האלוקית. שנפש הבאמית מורידה גם את נפש האלוקית המלובשת בה למטה מטה, כי הם קשורים אחד עם השני. ולכן עיקר עבודת האדם זהו מה שעיקר עבודת האדם איסור מרע ועשה איתו יפל ממש. עכשיו דיברו מה יעשה, כי הכוונה בירידת הנשמה למטה היא בכדי שעל ידי עבודתה למטה תתעלה למעלה יותר מכמו שהיא מצד עצמה, כמו שהייתה קודם ירידתה. כל הכוונה שהנשמה ירדה למטה להתעלות למקום יותר גבוה. ואיך היא מתעלה למקום יותר גבוה? רק על ידי הלבושים. בלי הלבושים היא לא יכולה להתעלות. והעלייה הזו נעשה דווקא על ידי עבודה בלבושים. למחשב דיבור ומייס את דוגמת הלבושים כפשוטו, שעל ידם יתווסף יופי תפארת באדם הלובשם. זהו מה שיריחו היא מנולה של ארץ ישראל, שעל ידי עבודה דסור מרע ועשה טוב במחשב דיבור ומייס את... מכל שכן כשישנה גם עבודה דשילוח המרגל מיריחוי לטור ולבחון את המחשבה שיקולון להווי, על ידי זה מגיעים לבירור והפיכת המידות כיבוש ארץ. זה אין המומין. זאת אומרת, היות ותורה ומצוות בפועל אפשר לקיים על ידי הלבושים של המחשב ודיבור ומייסה, באמצעותם ורק באמצעותם אפשר לתפוס את הקדוש ברוך הוא בעצמו, אז שאדם תופס את הקדוש ברוך הוא על ידי מחשב ודיבור ומייסה של תרי"ג מצוות התורה, ויש לו את הקדוש ברוך הוא בעצמו, סוף כל סוף זה יביא אותו לידי הפיכת המידות שבלב. אז האדם צריך להרבות בעניין של מחשב ודיבור ומייסה.
התורה מדברת על השליחות העיקרית, התורה מדברת על התכליס השלימוס. תכליס השלימוס זה לכבוש את כל ארץ ישראל. וזה נכתב בתורה שבכתב. מחכים לזה. כי סוף כל סוף המטרה שיהיה משביע מועצת תהיה צדיק, שכולם יגיעו למדרגת צדיק. אז זה כתוב רק בהפטרה, העניין של מרגל ישוע. זאת אומרת שהתורה שואפת גבוה. התורה מדברת איתנו על תכליס השלימוס. המטרה היא ועם איך כולם צדיקים, לא רק בנשום, ולא רק ועם איך כולם צדיקים בלבושים עכשיו ודיברו מייסה, אלא מטרה ועם איך כולם צדיקים שיהיה ספחה, שגם השכל וגם המידות והכל יתהפך. ולכן התורה מעריכה לדבר בפרשתנו על שילוח המרגלים. הדרך להגיע לזה, זה על ידי זה שאדם שומר על הלבושים קודם. וכמה שהוא מרגיל את עצמו יותר לשמור על הלבושים, אז נהיה לו יותר קל לעקור, לברר ולזכר גם את החלק הפנימי. שבעצם ספר התנאים מדבר המון על אבא ואירה, על כל העבודה הפנימית, בשביל השמירה על מחשב דיברו מייסה בלבד, מספיק גם קיצור שולחן ארוך, כדי שהקיצור שולחן ארוך יהיה חי, יהיה פנימי, ואדם יוכל להתהפך כל כולו, אז הוא מתעסק הרבה עם עבודה של לימוד ויסבוננוס, והבנה של אחדות השם, כדי שהשמירה על מחשב דיברו מייסה יהיה יותר כדרוש, ובדרך מלא, סוף כל סוף הוא יגיע גם, כמו שמובא במאמרים של בוס לגני כמה מקומות, שאיסקפיה מביא על ידי איספרה. שאדם צריך להתגול בעניין של איסקפי ומכופף, סוף פסוש זה יביא אותו גם לאיספרה. ועד לירחי והשם מסגבול חוקיבוש דרך גם ארץ כן יקים זקד מנהיגים למייכים, ויד שזכן במקור ממש. ברית בין הפטרים, השם הבטיח לאברהם אבינו, נוסף לארץ שבע עממין, הוא הבטיח לו גם כן יקניס וקדמוני. אמרנו שהשבע עממין זה בירור שבע עמידות. מה זה ג' הארצות? כנגד ג' למייכים. זאת אומרת שלעתיד לבוא יהיה גם בירור המייכים בקליפ, כל הבירור של חוכמות חיצוניות. כל הבירור של השכל, שהשכל הוא בחינס יש, השכל הוא מציאות, השכל אומר אני מבין, גם זה יבורה, כי יבינו שחוכמה זה בעצם כלי לדבר אינסופי של המעלה מהחוכמה. אז הנקודה הזאת שגם יהיה בירור רמויכים, יבערו את ג' קליפסת מייס, לא יהיה חוכמה חיצוניות, כולם יהיו רקחות וטבחות לקדושה, ויראו שזה נפל בשבירה, ובעצם זה הכל אחריים דחוכמה דקדושה. ואחר כך השכל יהיה רק לדעת את השם בלבד, והשכל יהיה כלי דבר שהוא למעלה מהשכל, שזה כבר עבודה שקשורה רק לעתיד לבוא, זה כבר כביכול שלימות העניין של, משביעים מועצת תהי צדיק, איך שיהיה לא עושה דבר. את המאמר הזה הרב אמר בשבת וישלח, יש מראה בשיחה בליקוטי שיחות בעריכות, ששיחה בפרשס בהר, שהרב מדבר על העניין של קניין פירות וקניין הגוף וקניין גוף לפירותיו. יש קניין הגוף, זאת אומרת שבעצם אדם, הגוף שלו, כל כולו לקדושה. יש קניין פירות, זה מחשב הדיבור ומייסה. יש שלב שלישי, שלא, האדם לא נמצא בדרגה שהוא יקנה את הגוף שלו להשם לחלוטין, כי הוא לא בדרגת צדיק, וגם הוא לא נמצא רק בדרגה של קניין הפירס. זה שהוא מונח בלימוד באחדות השם, והוא מכיר הבנה והכרה באלוקות, אז הוא מקנה לקדוש ברוך הוא באופן כזה, שהגוף לפירוי סוף. זאת אומרת, כל דבר, זה לא רק הוא נותן את הפירות לבד. כמו שאמרנו, אדם יכול לתת את הקיצור שולחן ארוך לבד. אז מה הוא לומד פנימיות התורה? כדי שהפירות שהוא נותן יהיה קניין גמור, ושיהיה ברור שהפירות הולכים לצד הקדושה. כמה שהגוף על כל פנים הוא לומד ומבין ומכיר באחדות השם, אז על ידי זה הפירות בטוח ילכו לצד הקדושה. כי ברגע שאדם מחליט לעשות מעשה טוב, המעשה כרגע לא נמצא לידו. אם הגוף שלו היה קנוי להשם לגמרי כמו צדיקים, אז זה 100%. אבל יש מוצג שכמו בני המספר לכל היום. בני המספר לכל היום הוא נמצא בתנועה כזו, שכמו שבשעת התפילה מופרח אצל אדם כל ענייני העולם הזה, אז יש אצל אדם יכולת כזה מצב שהוא מרגיש כל כולו שייך לקדוש ברוך הוא. זה על דרך ההבדל של, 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 של עבד ושליח. זה ההבדל בין הגוף לקניין הפירות. לא כל אחד יכול להגיע לדרגה להיות עבד השם. שהגוף שלו יהיה קנוי להשם בתכלית. אבל כל אחד יכול לחיות עם התחושה אני שליח, והתפקיד שלי להשלים את הכוונה העליונה. ולכן אני עושה כל דבר, אני מוסר את עצמי, מקנה את עצמי להשם, וכל דבר אני חושב, זה השליחות שלי או לא השליחות שלי. עבד השם לא צריך לדבר עליו הזה. כי עבד השם לכתחיל הכל כולו זה הקדוש ברוך הוא. אז לא צריך לדבר איתו, אתה שליח, אתה מקנה, הוא כל כולו זה יד העריך, זה מה שכל אוהב את כל הרבוי. כל מציאותו זה הקדוש ברוך הוא. כל ישמח משה מתת לו, כל עבד נאמן קראת לו. שליח הפירוש הוא לא נמצא בדרגה של ביטול כמו עבד נאמון שכל כולו זה האדון, אבל שהוא נזכר כל הזמן שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא, אז גם אם הוא לא נמצא במצב של קניין הגוף, אבל זה גוף לפירוש. בטח
אם מדובר בעניינים של קדושה, כי יש ידוע שבעניין של הקדש ועניים, אז האדם, גם שהוא מקנה דבר שלא בא לעולם, בהקדש זה תופס. וכשאדם עושה החלטות טובות בעניינים של קדושה, אז גם אם לא באו לעולם, מכיוון שמצד הטבע האלוקי, יהודי רוצה להיות עם הקדוש ברוך הוא, אז כל דבר שחשוב עם צד הקדושה זה כביכול המגרש האישי שלו. ולכן בדברים כאלו, גם אם זה לא לידו כרגע, הוא מחליט לתת אותנו לצד הקדושה, הוא מצליח. כי זה עניינים שעניינים שלו, יש לו איזה עזר מיוחד מלמעלה, בדברים שלחתילה קשורים עם צד הקדושה. המאמר הזה הוא מאמר יסודי שבעצם נותן לנו הבנה בשליחות של היהודי ביוני, והסבר בתני משביעים מויסת יהי צדיק. בעניין זה יש מיימר של אלתר רבי בליגותי השבוע, יש את השיחה הזאת של הרבי בהר בחלק חבזיין, והמאמר שלמדנו עכשיו, שמבהר את העניין, קניין הגוף לפרויסו, איך לקיים את השבוע המשביעים מויסו יהי צדיק. נכתב מהרבי, שלום וברכה. שמחתי לקבל את מכתבך בו אתה כותב אותו סדרה לימוד, אין בניגלה ואין מחסידות. בטח אתה מקיים פסק תורתנו הקדושה שמעלים בקודש. כשעושים את זה ומתייגים על זה, מקוים הפסק יגעת ומצאת. בטח חכו אצלך הנקודה של הנסיעה למונטריאול כדי להיות דוגמה חיה. כיצד תלמיד יום חתמים צריך להיות. והדוגמה צריכה להיות לא רק בזמן לימוד והתפילה ושמירת סדירה הישיבה. בדיוק. אלא גם לשמש ותורסם לדוגמה חיה כיצד להתנהג בזמנים שבין סדרי הלימוד והתפילה. כמובן בחסידות, עבד, כפי שהוא משרת את אדונו, גם כאשר האדון אינו אלא בשר ודם. ועל אחת כמה פעמים ככה, כאשר האדון הוא מלך מלכה ברכים, שהעבדות צריכה להיות ניכרת כל היום, גם באכילה ובשינה. ועל כל זה נאמר פסק רזל, יגעת ומצאת, ואין לך דבר עומד לפני הרצון. במרכת הצלחה בתלמוד תורה בירת שמיים, לקיום המצוות בהידור, ועבודת התפילה בייחוד. אז יש לנו פה שהרב אומר שצריך לזכור כל אחד את התפקיד שלו, וברגע שאתה זוכר שאתה עבד משרת את אדונו, אז אתה צריך להיות עבד בכל הפרטים, לשרת את הקדוש ברוך הוא בכל הפרטים. יש פה עוד מכתב שמישהו כותב לרבי שהוא חושב להתפטר מהעבודה בקודש, זאת אומרת במוסד של חב"ד. אז הרבי כותב שאלו שמתפטרים, שידעו שסוף כל סוף אפשר לקבל את ההתפטרות שלהם, ואז חס ושלום הם יישארו בחוץ. וגם צריך להעביר שאלו שמתפטרים, הם מתפטרים גם כלפי פנים, גם כלפי חוץ, ואין להם רשות יותר לדבר בשם המוסדות. אבל שידעו שאם הם מאיימים שהם רוצים להתפטר ממוסד של הרבה, אז שיכול להיות שיקבלו את ההתפטרות וישארו בחוץ. השם יתברך יזכהו ויצליחהו לומר להם זאת, ודווקא בדרכי נועם, ושאיפה לדבר על השומעים. אנחנו בעזרת השם אף אחד לא חושב להתפטר, כולנו בשליחות, בשמחה, בעניינים של הרבה, תאריך לסיום ושונים טבס כל אחד ואחד.